כמה, אבל כמה פעמים ביקשתם את הסרטון הזה ולא הבנתם את הרמז. אני החלטתי שאני אפסיק לאבד תאי מוח רק בשביל הסרטונים האלה, והנה אני כאן שוב. טוב, אז כפי שבוודאי אתם כבר יודעים, היום אני עומדת לצפות ביחד איתכם בטיקטוקים קרינג'ים שלא אמורים להיות קיימים ולהגיב את הדעה שלי עליהם. אם אתם בעלי לב חלש, אני ממליצה לצאת, כי הקרינג' הזה ירדוף אתכם בחלומות. בואו נאחל לכולנו בהצלחה לצאת בחיים מהצפייה האכזרית הזאת. אתם יכולים בבקשה להביא פסיכולוג? מישהו כאן צריך את זה מאוד. You nice, princess. People, me. People who... אומייגאד, דמיינו שהבחור הזה פשוט הולך להביא את זה אחרי הסרטון לבת שלו, אוקיי? סבבה, אם יש לו אחת. רק דמיינו, זה היה פעם בידיים של ילד. הבובה הזאתי. אוקיי, קלטו. דמיינו שיש לכם 20,000 טון בקר על המכנסיים. כמה מגניב זה יהיה? אומייגאד, פשוט תחשבו על סיטואציה שבה שאתם פשוט הולכים ברחוב ואז נתקלים במישהו עם המייקאפ הזה. כאילו, זה בחיים לא יקרה, אנשים כאלה קיימים רק באינטרנט. ואם אני טועה אם הם באמת קיימים, כי קשה לי לחשוב על העובדה שהם נושמים את אותו אוויר שאני נושמת. כאילו, זה כל כך מפחיד. אומייגאד, רגע שנייה, תתרחק לי מהמצלמה. איך שהשיר אומר, אני איש קלאסי, אבל הבן אדם שנמצא בסרטון הוא הכל חוץ מקלאסי. אוקיי, דמיינו שזאת סבתא של מישהו. כאילו, פשוט דמיינו שאתם נכנסים לבית של הסבתא שלכם, ואז מפריעים לה באמצע טיקטוק, והיא מראה לכם את הטיקטוק, וזה מה שאתם רואים. אומייגאד, זה יהיה כל כך מפחיד. אוקיי, אני מצטערת, חבר'ה. אנחנו כולם יודעים על מה אני מסתכלת. כאילו, איך האנשים... לא, באמת, אני רוצה להבין. איך אנשים מסתכלים על הסרטון הזה וחושבים שזה יהיה רעיון טוב להכניס אותו למקום כמו האינטרנט? למה אתם מעלים פאקינג דבר כזה? דמיינו שהבוס שלכם מצפה בזה. אומייגאד. אחותי, הכל טוב עם הפרצוף שלך, את נראית טיפה כמו דורי מלהציל את... מלהציל את החיי. מה אתה צריך לעבור בחיים כדי לגמור כשאתה מתנהג כמו כלב ונהנה מזה ומעלה את זה לאינטרנט אחרי שצילמת את עצמך? אני באמת רואה, כאילו, מי עשה להם את זה? למה לעזאזל היא מנסה להתחפש לאננס עם התסרוקת הזאת? ומה לעזאזל עובר על הפילטר הקרינג'י הזה? מישהו אשכרה ישב, אוקיי? ותכנת את הפילטר הזה. למה זה קיים? אוקיי, מצחיק אותי שכל פעם שיש מישהו כזה, אתם יודעים, מישהו אקסטרה קרינג'י, הוא קשור לאיכשהו לאנימה, כי אני באמת טועה, למה לעזאזל כל מעריצי האנימה תמיד יש את המוזרים, ודווקא הם הכי מתפרסמים. זה כאילו, זה ממש מעצבן, וכמובן, שוב, בתור אחת שצופה באנימה, זה פשוט, זה הורס את כל השם של הקהילה. ודי נראה לי שהוא שבר שם את הצוואר, אז אם יש רופא שהוא גם פסיכיאטר, אנחנו נשמח שתבוא לעזור. I'm sorry, when I wrote Mama, please don't you cry, I'm sorry. אוקיי, למה היא מתנהגת כאילו עכשיו אכזבה את ההורים שלה בזה שהיא שמה פאקינג צמידים על היד? אני יכולה לתת לכם רשימה שלמה של דברים שיותר מאכזבים
לשים את הגומיות האלה על היד. אהבתי שהאנשים בקפיטריה פשוט ממשיכים בעניינם, כאילו שום דבר לא קורה שם. אני הייתי ממש רוצה שזה יהיה מסך ירוק, אבל התאורה פשוט מתאימה מדי, אז זה די... אני ראיתי כמה, וגם בכלי כל הפוברים וכל האנשים שכביכול משחקים את השחקנים, למרות שהם בכלל רחוקים מלהיות שחקנים, חושבים שהם איזה שחקני הוליווד או משהו כזה, כי הפנים שלהם כל כך בטוחות בעצמן, כאילו, איך אתם יכולים להסתכל על זה ולהרגיש טוב מבפנים? אני הייתי רוצה, בשלב הזה, אם הייתי הם, הייתי באמת חושבת מחדש על הבחירות שעשיתי בחיים, כי כאילו, איך זה קורה? זה חייב להיות טרול. זה חייב להיות... זה חייב להיות טרול. הסרטון הזה הוא היה התיעוד האחרון מסנטה קלאוס. אחרי כן, אף אחד לא ראה אותו יותר. לעולם. יש כאלה שאומרים שהוא יתאבד. אוי אלוהים, דמיינו לחיות באוהיו. או שיט, מה ראיתי עכשיו? כאילו, כמה כמויות של מייקאפ, אני חושבת שהיא גמרה מפעל שלם, רק בשביל המראה היחיד הזה. כנראה שהיא עוד אחת מהאנשים האלה בטיקטוק שמעמידים פנים שיש להם DID, המחלה הזאת של הפיצול אישיות, וכאילו, מה אתם רוצים בזה? למה אתם רוצים שתהיה לכם ליטרלי מחלה? אגב, שפו לבחור הזה שהוא רקד במשך דקה שלמה, אבל זה עדיין קרינג'. טוב, קיצר, אם אתם רוצים שאני אגיב על עוד סרטונים, לכו לתגובות להגיד שכן. ובינתיים אני מציע לכם לצפות בפרסומת הכי טובה בעולם, שאני בטוחה שלא תתחרטו שצפיתם בה.